1, 2, 1, 2, 3, 4. שחושבים את עצמם רופאים, אבל בעצם מה שהם רוצים זה לראות אנשים מדממים גוססים ומתים ושאר פעמים שנתפרים באי ואני לא זוכר אותם עכשיו. כן, זה מדע. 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 ראיתי כמה מדעיסטים מאוכזבים. שאלתי אותם מה קרה, האם היו מתים? הם אמרו לי, לא ולא, לא ממש לא קרה, ממש לא, בקושי, זקנה, סתם זקנה, והיא שמנה, ופוריה, על אלונקה. אמרתי להם, אז מה אתם מאוכזבים? אף אחד לא מת, כולם שמחים ובריאים ושלמים. הם אמרו לי, אל תהיה כזה תמיד, כולם יודעים שלמד"א באים כדי לראות